מחר, ואני עומד להרוס אתכם ואת כל בני מנכם. זה החלק הכי חביב עליי, כשהרובוט מחסל את כולם. לא הפעם. תאם את הלייזר, מפלצת חור. איך עשית את זה? בקלות, ערכתי את הקלטת. סבא! שלום, ניקי! יש! אנחנו רוצים שתספר לנו עוד סיפורים. לאט לאט, ילדים, סבא רק הגיע. פעם אחת נתקלתי בביריון הגדול ביותר שראיתם. גובהו היה אולי 1.90 מטר. זה הרחוב שלי, מקלארי. אתה רוצה לעבור? תצטרך לשלם. אני חושב שלא. כן? רוקי למד בדרך הקשה שלנסות לסדר את מקלארי זה לא כל כך קל. יו, לימדת אותו לקח. כן, הלוואי שהייתי אמיץ כמוך, סבא. היי, מקלארי, הסבא הזקן שלך שוב מספר סיפורי אגדות? הוא לא זקן, והם לא אגדות. באמת? אם הוא כל כך קשוח, אולי הוא ימנע ממני לעשות את זה. או את זה. תפסיק להטריד את הנכד שלי, פרחח שכמוך. כל מה שתגיד, סבא. יום אחד תגדל להיות בדיוק כמו סבא שלך, מקלארי. זקן ונפוח. זאת ממש חוצפה. אני עוד אנקום בו על כך. היי, אולי שנינו נוכל להפיל אותו בפח ולתפוס אותו ביחד. מצטער, ניקי. סבא שלך זקן מדי. אבל או אלוהים, לא הייתי שוב צעיר. הייתי מראה לפרחח הזה דבר אחד או שניים. חכה רגע. תוכל להיות שוב צעיר, סבא? מה אמרת? אני מקווה שאתה לא מתכונן לעשות שטוטניק. בוא, סבא, יש לי משהו להראות לך בבית על העץ. בית על העץ? איזה בית על העץ? תעזור לסבא לעלות, דריל. אני אפיל את המעלית. תהיו עוד חבובצ'יק, אני לא מתכוון בקלות כמו פעם. יו, זה המסע רציני. אתה מסוגל לשמור סוד, סבא? אין כל סיבה לדאגה, ניק. עם הזיכרון שלי יש להניח שאשכח כל דבר אחרי 10 רגעים. אני חושב שהפעם לא תשכח. טלאם! ניק, לא. זה בסדר, דריל. אם לא אוכל לבטוח בסבא שלי, במי אוכל לבטוח? אני לא מבין, ניק, מה כל כך מיוחד מכפפת הבייסבול שלך. זאת לא כפפת בייסבול רגילה, סבא. הלוואי שסבא ישוב להיות צעיר. הלוואי שסבא ישוב להיות צעיר. הלוואי שסבא ישוב להיות צעיר. מקלארי, אולי ניק לא מסוגל לקלוט כדורים בכפפה, אבל היא קולטת כל משלה. אני שוב מרגיש כמו בן 9. עכשיו נוכל יחד לנקום בפרנקי. אבא? אוי, לא! אבא ואימא שלך! מעניין איפה הם. מה נעשה? מה הם יגידו כשיראו אותי ככה? הם לעולם לא יבינו! אין בכלל בעיה. נצא מהפתח הסודי. קאבו, קאבו. הוא ודאי יצא לטייל עם ניק. אני מקווה שהוא לא יעייף את סבא כמו שהוא מעייף אותנו. מה נעשה עכשיו? אני לא יודע מה איתכם, אבל הילדון הצעיר הזה הולך לעשות חיים משוגעים. בואו. נהגתי לדוקן כשהייתי ילד. עכשיו אתה ילד, סבא. אל אלוהים, אתה צודק. ויש לי החשק לדוג את הדג הגדול ביותר. איך נוכל לדוג דגים? אין לנו חכות. אתה מתלוצץ? לא היו לנו חכות כשהייתי... לא חשוב. תחלצו נעליים.
שלך. איכס, למה עשית את זה? רגע. עכשיו שימו לב, אל תסירו עין מהפקקים. וואו, שמעתי את סיפורי הדגים שלך, אבל מעולם לא חשבתי שאשתתף בהם. תפסיק לקרוא לי סבא, אני שוב ילד. כל מה שתגיד, סבא. אל אלוהים, תפסתי משהו. וואו, תראו איזה יופי. מה אתה עושה כאן, מקלארי? בשבוע שעבר אמרתי לך ששטח הדייג הזה שייך לדאטוויילר. אבל השטח הזה הוא מקום ציבורי. באמת? שלא תעיז להתנהג כך לסאפ... לחבר שלי. או לא? איך אתה מתכונן לעצור, באדי? זה מה שחשבתי. אחרי שדקתם בשטח שלי, אתם צריכים לקנות ראשונות די ממני. אבל אין לנו כסף. במקרה כזה, תשלמו לי קנס. חכה, תוכל לקבל את נעלי הטניס החדשות שלי. ניק, לא. תשתוק, סינגלטרי. זוג נעלי טניס חדשות יהיו תשלום לראשונות הדי. תראה לי אותם. הן בתוך המים, הנה, שם. הן מאוד נוחות כשהן רטובות. תנעל אותן, פרנקי. היי, הן באמת נוחות. יו, סידרת אותו כהוגן. אם לא אתה, אני הייתי מראה לו לפרנקי הזה מי הבוס כאן. זה מה שקרה? אני סתם עברתי בסביבה והטיפוסים האלה השליחו אותי למים, אבא. אבא? זה לא נכון, הוא התחיל בזה. אתה מכנה את בני שקרן? ובכן, בפעם הבאה אולי תחשבו פעמיים לפני שתתנפלו על בני. בוא נלך לדוג, פרנצס. בסדר, אבא. אני לא מאמין שהוא עשה את זה. אדם מבוגר שנקפה לילדים קטנים? לא הייתי בגילו, הייתי מלמד אותו לקח. אין צורך להיות בגילו כדי ללמד אותו לקח? אנחנו נפיל אותם בפח ונראה להם בדיוק מה זה, בוא. בסדר, הכל מוכן. אני אחטוף את הדגים וארוץ, ואז אחרי שיתחילו לרדוף אחריי, תשליך דלי של בוץ על האדמה. ואחרי שהם יתחילו להחליק בתוכו, אשליך עליהם את הצפרדעים. מצוין, לא נפספס. אבל, ניק, אני צריך לספר לך משהו. נעשה מסיבה הערב, פרנסיס, מה? לא אם זה תלוי בי. היי, בואו הנה, גפרן דגים. סבא, עכשיו. כדאי להשליך אותו בחזרה. רעיון מצוין! יאו! קדימה, פרנסיס, נלך הביתה, בוא! טוב, אבא. למה לא השלחת את הבוץ כדי לעכב את פרנקי ואת אבא שלו, סבא? ניסיתי להסביר. מעולם לא התנפלתי על פרחרים כשהייתי ילד. המצאתי את כל הסיפורים כדי להרשים אותך. סבא שלך אינו אלא שפן קטן, עלוב ופחדן. אני לא מאמין, הוא לא עושה את כל הדברים שסיפר. יואו, הוא ודאי מרגיש נורא אם הוא צריך להמציא סיפורים. אולי אם נעזור לו לנצח את פרנקי, הוא ירגיש טוב. שווה לנסות, בוא נלך. זה לא כל כך דומה לפרנקי. העיקר המחשבה.
עליך לחשוב רק איך לנקום בפרנקי דאטוויילר. אני לא יודע. קשה ללמד כלב זקן תעלולים חדשים. אתה לא כלב זקן, סבא. אתה רק חושב כך. ניק צודק, מר מקלארי. אתה צריך ביטחון עצמי. קדימה, תגיד לפרנקי מה דעתך עליו. אתה סתם ראש עגול ונבוא, פרנסיס. אוו! אוו, זה כאב. בסדר, לא משנה. אני כבר אראה לך איך להפיל אותו בפח. מוכן, ניק? טוב, אנחנו מוכנים, סבא. כל מה שעליך לעשות זה לתת את הנקניקייה לפרנקי. והקלטה של פרנקי כדי שזה יהיה אמיתי. בסדר, מקלארי, אתה בצרה צרורה. קדימה, סבא, אתה מסוגל לזה. מה יש לך שם, מקלארי? זו רק הארוחה שלי, פרנקי. אז תן לי אותה, נמושה. הוא באמת עושה את זה. נו, תאכל את זה. כל מה שתגיד, פרנקי. סבא, לא! אני מצער, ניק. אני חושב שאני סתם זקן ופחדן. במקרה כזה, דרוש לך תרגול אומץ. אני רוצה לדווח על אבא נהדר. הוא יצא לפני 3 שעות ונדמה לי שהוא בחברת נכדו. אמור לי, האם הוא אביך? כן? כן. באם הוא נמצא עם בנך? נכון. מצטער, לא אוכל לעזור לך בכלל. מה? אבל מדוע לא? משום שהם עדיין לא נהדרים 24 שעות. שמע, אני כותב לחדשות העיר, ואם לא תעזור לי למצוא אותם, אכתוב סיפור על בנו של אביך ועד כמה שהוא לא מוכן לעזור לנו. בנו של אבי, מה זה שייך לעניין? רגע אחד, בנו של אבי הוא אני. בסדר, ניצחת, אני אביא את הרכב שלי. הנה הם באים! היי, נו, רוצה לבאר קצת? אחרי שתסיים לנקות את הדגים, פרנסיס, תוכל לבוא איתי לאולם הכדורת ולראות כיצד אני זוכה באליפות הליגה! מה שתגיד, אבא. אתם תשארו כאן, אני אצליח. קודם, אחבר משרוקית לצמיג שלו. ואז אוסיף סבון למי ניקוי השמשה שלו. ולבסוף, אגביר את כל מכשיר הסטריו שלו. שמתעסק במכונית שלי! אוי, לא!
הוא יהרוג את סבא שלי! עצור! אני אשם בכל! אם כך, זאת תהיה שחיטה כפולה! אבא, אתה בסדר? מה מתרחש כאן? רק עזרתי לה, זקן המסכן הזה, לחצת את הכביש! בוא, אבא, נלך הביתה. חכו לנו! זה לא היה דבר חכם לעשות, ניק. מצטער, אבא, רק רצינו להשתעשע. סבא שלך מבוגר מכדי ליהנות מהמשחקים שלך. אני חוזר לעבוד, תן לו לנוח. אמא שלך צודק, קצת מאוחר בשבילי. אסור שאבא של פרנקי ינצח. תודה שניסית לגרום לי להרגיש צעיר, אבל מה שנכון נכון, אני סתם פחדן זקן. חשבתי שאוכל לעזור לו, המשאלה שלי החמירה את המצב. אולי סבא שלך צודק, ניק, זקנים לא יכולים להשתנות. אנחנו עוד נראה. אני זוכבת. מה? אני לא מאמין שתעשה את זה. אולי כן. ניק, חכה! נראה לי שזה רעיון לא כל כך טוב, ניק. תירגע, דריל. אם זה לא יצליח, אני אשלם את המחיר. דבק, יש לנו? הנה כאן. הצלחת לפגוע פעמיים, אבא, יש לך עוד משחק אחד. תסתכל איך אני מצליח גם הפעם! יו, גדול! מקלרי! הנמושה הקטנה הזאת! אולי כדאי שנסתלק מכאן לפני שהם יגיעו אלינו. זה מר דאטוולר! הוא פרנקי! הם אחרינו! הנה הם! תגיד להם שיעזבו אותנו, סבא! תעשה מה שניק אומר! תסתום, סבא! מקווה שזה יעבוד! גם אני! לא תצליח לחמוק מקלרי, אני אהרוס ואפרק ואחריב את הבית שלך. בוא סבא, בבקשה אל תאכזב אותי, או שדאטוולר הרשאי יבלע אותי חיים. איני יכול להניח לבריונים האלה להתנפל על נכדי! זה בדיוק מה שנחוץ לי! קדימה, סלובר! אנחנו באים לקלרי! זאת תהיה מלכודת שיגעון ללא ספק! אתה מחוסל עכשיו, ילד! שעים לקח! לא פלא! מה זה היה? מה זה היה בדיוק? פרנקי ואביב ניסו לתפוס את ניק המסכן, אבל אני סידרתי אותו בעזרת תחבולה ולימדתי אותו לקח רציני שלא ישכח כל חייו. אבא, תתבגר, התנהגות כזאת מתאימה לילדים. אל תדאג, ניקי, הסוד שלך שמור עמי בלב.
זה ממש נהדר! אני מרגיש שוב כמו ילד! אני לא מבין, סבא. כשהיית שוב צעיר, הרגשת זקן. ועכשיו כשאתה שוב זקן, אתה כמו צעיר. הכל הודות לך. אני הבנתי שלהיות צעיר זה רק עניין של הרגשה. או להיות זקן. אני לא כל כך בטוח. זה 10 חודשים שאני מנסה להרגיש בן 10, ואני עדיין בן 9. אני חושב שלא.